טוב, התחלנו עם זה, אני איתי נדב, למי שלא מכיר אותי, אני לומד במוסר פוטושופ. אני צלם, פוטושופיסט, עוסק באמנות דיגיטלית, ובמשך כמה שנים עד לפני שנה בערך הייתי בין השאר בתחומים הנ"ל של המדיה, פרסומות, ריטושים, קצת אופנה, דברים כאלו. היום אני פחות מעוניין לדבר על הצד הטכני של הנושא. ויותר על איך המהפכה הדיגיטלית של הצילום הובילה אותנו ממדיום שיש לו אלמנט של תיעוד ואמינות למדיום שמעלה שאלות לגבי האמת הצילומית. עכשיו בהרצאה של היום מה שאני ארצה להתעסק איתו זה להתמקד במודל היופי של דור ה-2.0 שבעצם נוצר מהמעבר מחדר החושך לתוכנות של העיבוד תמונה והאתיקה בסוגיות האתיות שזה מעלה. בעצם איך הגענו מכאן לפה. אז בעצם מאז ומתמיד היינו עושים התאמות לתצלומים שלנו כדי שיתאימו לזמן מסוים, לאורך חיים, לשלב בחיים שאנחנו נמצאים בו. יש עוד דוגמה, התמונה הזאת של אברהם לינקולן, תמונה מאוד מפורסמת, התמונה השמאלית שככה הוצאה ופורסמה, שבמקור צולמה בקהל ראש של ניצב שצולם בסטודיו. או התמונה הזאת של סטלין וחברים נעלמים. עוד שנעלמו גם אחר כך מעבר לעיבוד שעשו פה. אבל זו התמונה שהופצה בסוף, יש גם תמונות פורטרט שלו מתוך המאגר הזה של התמונות. עוד תמונה מפורסמת של יוזף גבלס, הפושע הנאצי, יש ציור משפחתי שלו, עם הבן שלו שחייל שנמצא מאחור, הוא בכלל היה בחזית באותה תקופה, והיה תיעודים שהוא היה בחזית, הוא בכלל לא הופיע בתמונה הזאת, אבל זו התמונה כפי שהודפסה. או כמו הרבה ילדות בנות 16 שמוחקות עם עט את האקס שלהם מהתמונה שלא יהיה שם. פעמים אנחנו גוזרים את התמונה כי היינו מכנסיים מאוד זוועתיות או איזה מישהו נכנס לנו בפריים מאחורה בדיוק באחד הפריים, אנחנו גוזרים את זה. אז בעצם זה לא שלא עשו מניפולציות בעבר, עשו מניפולציות, אפשר לראות את... לא חוסרים צעמים גם שעשו את זה. אבל היום זה הרבה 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 יותר קל, זה הרבה יותר נגיש. זה הרבה יותר נפוץ, ובעצם פוטושופ ותוכנות לעיבוד תמונה אחרות מגדילות את המתח סביב החיבור בין הצילום עם העובדות. רואים את זה גם במצב של ציון תיעודי או חדשותי. בעצם מה שאנחנו רואים בפריים, אנחנו צריכים לדעת שהוא כבר טופל, עבר איזושהי מניפולציה, הוא הותאם, ומה שבפריים זה לא בעצם, צריכים להתחיל לטעות על קלקנו. אז בעצם באיזושהי דרך כלשהי, ובצורה הולכת וגדלה, אנחנו, כל התמונות הגלובליות החשובות שלנו, אם זה מאירועים חדשותיים או אירועים היסטוריים, כל התמונות הגלובליות החשובות שלנו עוברות פוטושופ. עכשיו אנחנו גם מצפים שכן יעשו התאמות ועריכה וחיתוך ועיבוד של התמונה ולהוסיף קונטרסט והכל, למרות שאנחנו עדיין ממשיכים לדרוש באיזשהו מקום שהתמונות שאנחנו בסוף רואים ייצגו את האמת. אגב, התמונה פה מצד ימין, זכתה בוולד פרס פוטו השנה לפני כמה חודשים, התמונה שפה. ויש כרגע סוגיה רצינית לגביה, כי זה כנראה רוכב מכמה תמונות. תמונת הלוויית ילדים בעזה, ואז יש סיפור כרגע סביב זה, אם כן יהיה פרס, לא פרס, חוקרים את זה. זה כנראה רוכב מכמה דברים, או כל מיני תמונות אחרות, שחלקם אתם מכירים, חלקם פחות. עכשיו בעצם התמונות המצולמות, גם מה שאנחנו רואים פה, הן עשויות הרבה יותר ממה שמסתתר בתוך המסגרת, גם מה שיש בחוץ. אבל בכל זאת, המיתולוגיה של הצילום, מספרת סיפור אחר לגמרי. אנחנו בעצם רואים משהו שהוא שלם, שהוא נלכד בעדשה, אז ככה אנחנו מתייחסים לזה. גם שאנחנו יודעים שמחוץ לכל תמונה שיש, יש איזושהי אמת אחרת שנמצאת שמה, אנחנו עדיין נאחזים באיזושהי אמונה תרבותית שלנו, שהתמונה מציעה לינק לאמיתי. עכשיו, חברות האופנה, ולא רק, אבל בעיקר משתמשות לא אחת בתוכנות מחשב, שהידוע ביניהם ללא ספק זה פוטושופ, אבל יש עוד כמה בדרך, בשביל ליצור מודל יופי שלמעשה אינו ניתן להשגה. המפרסמים רוצים נשים רזות בצורה בלתי רגילה, גם גברים עושים להם ריטושים. בעצם רוצים שישפיעו על הקהל היד שלנו לאור הצורך בעצם בשביל לקדם את המוצרים שלהם. דוגמניות שונו, נחתכו שינוי אלף ואחד דברים בשביל להשיג יופי שלא קיים בשום מקום חוץ מהשלטי חוצות או הפרסומות. עכשיו, גם כשאנחנו יודעים שמדובר בפנטזיה והאנשים האלה לא נראות ככה בכלל,
לא יודע אם ראיתם את גלית גודמן מתישהו בסופר. בעצם ראיתי, כן נראית, היא נראית כמו שהיא בפרסומות, לא חשוב, אבל נניח לא דוגמה טובה. אבל גם כשאנחנו יודעים שהאנשים האלה לא נראים ככה, אמרו לנו כן, ריצ'ו את הדוגמנית הזאתי, עדיין כל אחד שנמצא בחדר מדידה ומסתכל בריא, מחפש עדיין את הדמות שהוא ראה מהפרסומת ורוצה לראות אותה במראה שמה. ודי קשה להישאר ככה בן אדם כשאתה ניצב מול כל הדימויים האלה. צריך לראות לכם את מרק בפטיסט, אחד הצלמים הרציניים של אופנה, קצת לגבי זה. This is Mark Baptiste. He's one of the leading fashion photographers in the United States and has photographed hundreds of celebrities and models. What you see in a magazine has been retouched, tampered with, altered, with trim, tucked, whatever it takes to make a perfect image. And when you retouch the photo, what are you exactly looking to do? Is make it look flawless or perfect? Or what's the goal? Perfect. Close to perfect. It can never be perfect. But the closest we could get to it to make it real and make it perfect. But at the end of the day, we're selling dreams, man. No, when you say selling dreams, when I look at this, what dream am I supposed to have? The dream is, it's not real, man. It's not real. So it's just a photograph. That's it. And with that photograph, if I could sell you a suit or a t-shirt or the latest watch, so be it. At some degree, we do have a responsibility to project the right image to a certain extent, but will that sell magazine? Will it? אז בואו נדבר קצת על הצילום, אבי כבר הזכיר את זה לפני, הצילום בניגוד לציור, לרישום, נחשב בעיני רבים, היה אפילו כינו אותו מראה עם זיכרון. עכשיו, האמונה בצילום כדובר אמת קרתה בין השאר בשל ההבשלה של הטכנולוגיות של הצילום, הקיבוע של הדימוי, במקביל למדע הנאור החדש באותה תקופה. בעצם הצילום מרגע לידתו נתפס כחלק מהראייה המודרנית. אגב, לא רק שהוא נוצר באותה תקופה, גם פתאום התחום היחידי שזכה לתחום מדעים שלו, כימיה, אופטיקה. תחום שלם של מדעים שקשורים אך ורק עליו לצילום. המקוריות שבצילום, הדבר האובייקטיבי גם נראה שאת זה אבי יזכיר, היא תמונה במהות ובאופי שלו. באופי האובייקטיבי שלו, ואני מסייג את זה, זה לכאורה, אנחנו יודעים שכבר צילום הוא לא אובייקטיבי, אבל בפעם הראשונה, בין האובייקט המצולם לשיעתוק שלו, אין שום דבר שמתווך חוץ ממכשיר. לא האמן לכאורה, או לא המכחול שהיא משתמשת, או אך ורק המכשיר בין הדימוי לבין העתק שלו. מודל היופי משקף על מודל הבריאות, זה ככה תמיד היה עד השנים שלנו, ובעצם אחרי מלחמת העולם השנייה, כל העולם רבים סבלו מחרפת רעב, מחלות, עוני קשה מאוד, ובעצם היה טראומה בכל מה שקשור לאוכל, רעב כמעט בכל מקום. בעצם ככה מה שקרה שבאו ועלו שחקניות ומודלים לחיקוי, כמו מרלין מונרו, שהייתה שופעת, אנשים שסימלו בריאות באותה תקופה. מה שקרה בהמשך זה שמודל הרזון התחיל להתפתח עם ההופעה של הג'אנק פוד. בעצם הג'אנק פוד הוצע לרוב האנשים במחיר הרבה יותר זול מבישול ביתי, הרבה יותר זול מלקנות מוצרכים לבד, ובעצם אנשים מרקע סוציו-אקונומי גבוה שיכלו להרשות לעצמם גם לקנות מזון יותר טוב, גם לבשל, גם שפים, מאמני כושר וכולי, בעצם נוצר שדווקא אנשים ממד סוציו-אקונומי גבוה נהיו רזים יותר, ובעצם זה הפך להיות סמל סטטוס לאושר. מי שעשיר יותר היה יותר רזה. שתי הדמויות באותה תקופה שסימנו מאוד מאוד את השינוי הזה היו ג'ורג'ה ארמני והדוגמאית האגדית טוויגי שאתם רואים אותה פה, שבעצם הם אחראית במידה רבה, אם נחשוב על זה, לדמות הרזה שהלכה וצפצה תאוצה מאז ה-60s. כל זה התחיל מהרגע שהפכו אותה לאייקון אופנה, ובעצם זה סימל את הסוף של העידן של בחורות מרלין מונרו סטייל, ויותר הסטייל הזה. נדירות זה שם המשחק, נקודה. כל מה שנדיר הוא מוערך הרבה יותר. תסתכלו על כל דבר שקשור לזה. עכשיו, רק בגלל, אנחנו חושב על זה ככה, בסך הכל 5% מהאוכלוסייה של העולם האלה, יש לנו באמת נתונים גנטיים של רזון. אין ספק שברגע שהמצרך הזה נדיר, הדבר הזה נהיה מוערך הרבה יותר, וזה נהיה חלק מהדברים שאנחנו רוצים. אגב, זה מתוך קמפיין אנטי ברבי, כל מיני קמפיינים נגד הפרעות אכילה והכל,
יש 3 מיליארד נשים שלא נראות כמו סופר מודל ורק 8 שכן. זה קמפיין שהם התחילו להריץ, תקופה בבריטניה. סיבה נוספת שאפשר לחשוב עליה למודל הרזה זה היה התקרבות המינים. אחרי המהפכה הפמיניסטית עם כל ההשגות והתוצאות שלה, נשים התחילו לבוש מכנסיים, ככה נוצר מצב שהגוף הנשי התחיל להיות ישר, להתיישר יותר, לפי המעצבים בכל אופן. בואו נראה משהו קצר רגע, ונמשיך מפה. וזה מה ש... אני גדלתי על דבר כזה, כשאני אמרו אישה, זה לא היה דבר כזה. וזה מה שאנחנו מדברים, אני לא רוצה את זה, אני גבר, אני לא רוצה נשים. לא רוצה ילדים קטנים, אנחנו עושים נשים, ילדים קטנים, ומספרים לנו שככה צריך לראות. עכשיו, מי קובע לנו את זה? המעצבים. אז זה הדיבר כאן, אנחנו נחזור אליו אחר כך. בעצם הדוגמניות תואמות את הסילואט שמככב ברישומים של המעצבים. יש רישום, אם ראיתם איך זה עובד, פשוט עושים רישום של סקט של לבוש, אחר כך מתאימים את זה על הדוגמנית שצריכה להיות. ובעצם, אם קצת חוקרים אחורה, 70s, 60s, וגם בהמשך, הצליחו ליצור איזה שהם כל מיני השלכות וכל מיני פנטזיות, חלק מהמעצבים, מעצבות, על המודלים שלהם, יצרו בעצם איזשהו מודל נערי, א-מיני כזה. ואז בעצם נוצר מצב דווקא הפוך, הם חתרו איזה שהם פרופורציות, אבל זה הוביל לאט לאט לדיספרופורציה. בשנות ה-90 הקצינה המגמה של הרזון עוד יותר, היה פרסומת של CK1, קלווין קליין, עם קייט מוס שחדרה לתודעה, ובעצם נתנה שם חדש למודל של הרזון, יש שם קוד חדש, נקרא הרואין שיק. קלווין קליין בכלל רצה לעלות לסדר היום הציבורי שלו בעיות של איידס, בעיות של הרואין, שימוש בסמים. זה די פספס את המטרה, אתם יודעים מה קרה, דווקא החיים הבריאים ידחקו הצידה והלכו על המראה הזה של ההרואין שיק, וזה די דחק את המראה הבריא לשולי האופנה. אז המטרה של הפרסומת, שאני מצלם כרגע פרסומת והאורך שלי מבקש ממני או החברה מבקשת ממני איזשהו, יושבים צוות brainstorming לחפש איזשהו טייפקאסט שאנחנו רוצים או איזשהו רעיון, בעצם בגדול הרעיון זה ליצור אצלכם צורך. לא לרצות, הם צריכים את זה. זה לא, לא אני רוצה את הדבר הזה, אני צריך את הדבר הזה. וזו המטרה שלנו בפרסומות לעשות את זה. אם זה על דימוי עצמי ירוד שאנחנו מכוונים לכיוון הזה, ציפיות חברתיות מוגזמות שכולנו גדלנו עליהן, מסר אגרסיבי, מסר חברתי אגרסיבי, שדרך אגב, אם זה בתקשורת, אז בפן הגלוי נכון, רזון זה הדבר, אבל בפן הסמוי מטפטפים לנו שמי שנראה רזה או כל הדברים האלו, זה גם סמל להישגיות ולהצלחה. אגב, גם כל הדוגמנים והדוגמנות שאתם רואים, כמה שהם רזים, גם שם מרצים את הפגמים, מה שנחשב לא מושלם. זאת אומרת, זה לא שאי אפשר רק להתחרות, אני לא יכול להתחרות עם זה, לא בגלל שלא כולם נולדו דוגמניות, אלא בגלל שהם מטופלים. איך אני מעורר את הצורך הזה אצלכם, אצל הקהל יעד שלי? אז יש 1001 דברים, אחד מהם זה פוטושופ. עכשיו פוטושופ, המונח פוטושופ, עזבו את התוכנה רגע בצד, המונח פוטושופ זה כבר נכנס ללקסיקון הכללי בעצם, וזו מילה נרדפת ל-retouch, או בעברית קלוקלת, ריטוש. כשאנחנו אומרים פוטושופ, הכוונה לליטושים, שיפוצים, שינויים, עיבוד תמונה אגרסיבי לפה ולשם, ובעצם גם אם עושים את זה עם תוכנה אחרת, עדיין קוראים לזה תעשה פוטושופ. פוטושופ של חברת אדובי, התוכנה עצמה, זו הגרסה ה-13 שלה, היא בעצם תוכנת עיבוד תמונה, שמשמשת במשך 23 השנים האחרונות שהיא קיימת פה בשוק, עם כל ה-13 גרסאות שלה. עד היום היא משמשת לרוב הפרסומים שאתם רואים בתקשורת, גם בתקשורת של הפרסומית והאנטרטיימנט וגם בחדשות. הכל, כל התמונות שאתם רואים עוברות שם, עוברות דרך זה. ניתן בין השאר ומאוד מאוד בקלות להחליף צבע שיער, להחליף אור, לתקן קמטים, לנפח איברים, להצר איברים ועוד הרבה הרבה שינויים אחרים. הפוטושופ מהרגע שהוא נכנס לעולם האופנה עשה שינוי דרסטי בכל הנושא הזה, בכל הנושא של גימורים בכלל של חברות האופנה. אין דבר כזה תמונה שלא עוברת פוטושופ. אני הייתי בכמה הפקות שסיימנו לציין, התמונה נראית מדהים. ואז כמובן זה עוברת פוסט פרודקשן, שזה מילה פלצנית לעיבוד תמונה, והיינו צריכים ללכת לעשות פוטושופ למודלים שלנו. גימורים שעושים היום, וראיתם חלק אחד, זה להעריך צוואר, להעלים פגמים, קמטים, אין סוף אפשרויות שאני יכול לעשות עם התוכנה הזאת, אגב, ככה הם גם יחצנים אותה בגרסה הזאת, Beyond Belief.
תיאורטית אני יכול לקחת היום צילום של מישהי מלאה ובעיבוד לא כזה ארוך להפוך אותה למישהי חטובה כמו שהעורך שלי רוצה. ועושים את זה. במציאות שאנחנו מטפטפים לנו כל הזמן, איזשהו מסר סמוי שיופי חיצוני זה סמל הישגיות, בעולם שאנחנו מקדשים את הרזון, סוף סוף התחילה איזושהי התעוררות ככה להבין שהמסרים שאנחנו מעבירים או שמאכילים אותנו, משהו פה לא בסדר, משהו פה קצת מעוות מעבר למה שהתרגלנו אליו. ודווקא הצרפתים התחילו עם להרים את הדגל הזה. עכשיו צרפת זה מעצמת אופנה ותרבות מאוד מאוד גדולה, גם היום אתם בטח מכירים. ועלה שמה שאלה לדיון ציבורי, הייתה שעה שמה לצרף אזהרת בריאות לכל תמונה שעוברת עיבוד תמונה. אוקיי, כל דבר, לא רק אם הציירו את הדוגמאית, אלא הם עשו התאמות כאלה ואחרות לתמונה. הכוונה בעיקר כמובן למה שעבר פוטושופ, בדיוק כמו שיש לקופסאות סיגריות, זהירות סיגריה הורגת, אז שיהיה איזושהי אזהרת בריאות, זהירות התמונה הזאת תגרום לך להרגיש חרא עם עצמך. כל הסיפור הזה התחיל חלק מאיזשהו תהליך של להילחם בתופעות של הפרעות אכילה. לא נדבר רק על אנורקסיה, גם בולמיה ושאר ההפרעות האחרות. פעם אמרו שבישראל המודל הזה של רזון לא תופס, אבל היום המצב זה שיש בישראל כיום בין 180 אלף, מעל 180, 200 אלף צעירים וצעירות שסובלים מהפרעות אכילה. אז אמנם ראינו מקודם את עדי ברקן, שדיבר שם איזה 17 שניות בערך, אבל הוא סוכן דוגמניות וצלם שהיה במיינסטרים של צילום האופנה, גם בארץ, גם בחו"ל. הוא עבר בשנים האחרונות דבר שהוא קורא לו איזושהי חזרה בתשובה. הוא נפצע, נפגע ביד, זה היה איזה מושבת איזה 4 שנים מצילום, ופתאום התחיל להבין, התחיל קצת לחקור את העניינים האלה ולעבוד קצת בכל מיני מרפאות או בתי חולים לבנות שסובלות מאנורקסיה. פתאום הוא מבין לאן הדבר הזה מוביל. בעצם הוא ניסה לקדם לפני כמה שנים איזשהו חוק. ביחד עם חברת הכנסת של אז, ענבל גבריאלי, ניסו לקדם איזשהו חוק שסוכנויות אופנה או סוכנות ניצבים, דוגמנים, whatever, חייבים הצהרת בריאות לפני שמעסיקים מודל או מודלית. אז באמת זה לא תפס באותם שנים, אבל השנה, ינואר השנה, נכנס מה שנקרא חוק הפוטושופ בישראל, והנה תמונה למשל מקמפיין של קרסטור מינואר השנה, שבעצם קודם כל יש את ה-BMI התקין, זה כקטע, יש חוק עדיין, עשו את זה כקטע. מה? טוב, בחיית החוק, מי שלא שם את זה אפשר להכנס אותו, מי שלא שם את זה עוד פעם, קונסים אותו עוד פעם, פעם שלישית אתה לא מקבל אישור ישיר לפרסומות שלך, יש איזשהו הסכם בנושא של פרסום, ואז אם יצטרכו לאשר לך כל שנייה, בגלל שעברת כמה פעמים על החוק, אם יצטרכו לאשר לך כל פעם פרסומת שאתה מעלה, במיוחד בעולם של פרסום, אתה מאבד את המומנטום. עושים את זה או לא עושים את זה, אני לא יודע, אני גם לא חושב שזה יעזור, כי עדיין אנחנו נשארים, לא משנה מה אני אכתוב לכם פה, אתם זוכרים את התמונה. כן, 7%, 7% מהתמונה. צריך להיות 7% מהתמונה, פרסומת שאתה בוחר. אז בעצם, גם בישראל יוזמי החוק, דרך אגב, זה הייתה חברת כנסת דאז, דוקטור רחל אדטו ודני דנון, העבירו את החוק הזה השנה, לא משנה, תעשו גוגל, תסתכלו בוואלה, בוויינט, מלא בעד, מלא נגד, אמרו אין בעיה, אפשר לשתות לפני זה, הם יהיו שמנות הבנות שלנו, וזה, ישקלו אותם, מדברים על 3 חודשים אחורה, להראות שהן בריאות והכל. בקיצור, הנה דוגמה שעלה פה של הצירי גוף, אגב, זה קמפיין של קרסטור עם יונתן וגמן וגל גדות, מה שאת הזכרת נכון, זה הופיע דווקא על התמונה שלו. תמונה של גל גדות שבעצם הייתה מאחוריה, שאלת זה לא הופיע כלום, תבינו מזה לבד מה שאתם רוצים. אגב, הוא כן אמר שיצר אותו פשוט כי החולצה אפה התנפנפה ברוח. 5 דקות? אמרו לי שיש לי 6. טוב, איך אנחנו בעצם מושפעים מהדברים האלה? כל המאבק בגרסאות המטופלות של פוטושופ התחיל בעצם מ-2003, כשהמגזין GQ התחיל, הציג את התמונה הזאת של קייט ווינסלט, מי שמכיר אותה מטיטניק יופי, מי שמכיר אותה משמש נצחית בראש צלול, ואז היה פתאום יש לה רגליים מאוד מאוד צנומות, היא מאוד מאוד גבוהה. ה-BBC ראה אותה, אמרה שהיא בכלל לא הייתה מודעת לזה, אין לה שום שאיפה להיראות ככה והיא לא, לא מתכוונת להיראות ככה. אחת מחברות הפרלמנט, דיברנו על צרפת שהתחילו את הדבר הזה, ולרי בויאר התחילה להתריע שם על הסטנדרטיזציה שהמדיה מקבעת בשימוש של תוכנות עיבוד. ומניפולציות, זה נכנס כבר לאיזשהו סטנדרט בתעשייה, וזה מתנגש עם שני עקרונות מאוד מאוד חשובים. מתחום האתיקה הפרסומית, אחד, זה לא להוליך שולל. אסור לנו להטעות את הצופים שלנו. והדבר השני זה ניצול של קהל פגיע, מה שנקרא קהל דמוגרפי ספציפי, שאני מכוון אליו את
דוגמנית שאני לוקח, סלב שאני לוקח, כוכב ילדים או מה שלא יהיה, אני בעצם מנצל את הקהל שלי. הקהל פגיע, אגב, מתייחס פה לנערים ונערות, בני נוער וילדים, אחר ומתייחסים לתמונות, בלי לפקפק בהם, מתייחסים לתמונות כמו שזה, זה המציאות, הם לא בודקים את האמיתות של זה, אם זה עבר או לא עבר שינויים. פיליפ ג'מה, פרופסור פסיכיאטריה, דיבר על זה, שלריטוש תמונות יש פקטור מאוד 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 גבוה, בהשפעה על נערות בעיקר, עם האוכלוסייה הפגיעה ביותר, כי זה אשליה, אתם רואים את זה פה, והוא אומר, הגיע הזמן להתחיל לחשוב על ההשלכות של זה. יש מודל שנקרא טארס, אני לא אכנס לזה לגמרי, אבל זה מודל שמנתח האם פרסומות עבור את החוקי אתיקה, לאו דווקא בפרסום, בכלל, האם פרסום, לאו דווקא באופנה. יש כמה סעיפים שבודקים את זה, אמיתות המסר, האם זה בעצם טוען לייצוג אמיתי של המציאות. אפשר לראות בתמונה מצד שמאל, שככה היא צולמה ומה פורסם בצד ימין. זה לא מייצג לא בצורה אמיתית את חזותית, זה לא מייצג את מה שהיה שם באמת. זה מראה כוזב בפני הצופה שלנו, ואסור לנו לשקר חלק מהאתיקה הזאת. לגבי אותנטיות, ריטוש תמונה לא מייצג, בהרבה מקרים, תמונה מציאותית. הוא מתווה לכם ולי ולכולנו איך צריכים לראות בגיל מסוים, שאף אחד לא נראה ככה בגיל מסוים. רק אם יש לו פוטושופ. זה משפט מפוצץ בקיצור לדבר אחד, שאם אנחנו לא... חברות האופנה די טוענות שהצופה יודע שאתם יודעים לזהות מתי התמונה עברה עיבוד ומתי לא. אז אם עושים את העיבוד מספיק טוב ועושים את העיבוד מספיק טוב, אין לכם מושג אם נגעו בתמונה או לא. אתם אמורים לצאת מנקודת הנחה ש... עד היום, דרך אגב, החברות טוענות שהקהל יודע לזהות. הקהל לא יודע לזהות, עשו מספיק מחקרים ומספיק בדקו את זה לאורך השנים. מסתבר שאם אתם לא רואים תמונה עם כיתוב שהתמונה עברה טיפול, כולם, ללא יוצא מן הקהל, יוצאים מנקודת הנחה שמה שהם רואים במדיה הוא אמיתי. רואים דימוי אמיתי. אנחנו נדלג על זה, או שלא. אני חושב שכולנו בסופו של דבר זוכרים את הדימוי ואני לא מאמין בך, גם אם יהיה כתוב זה לא יעזור לי. אני לא אזכור את הכיתוב. בכל אופן, אנחנו רואים פה ריטוש תמונות בשביל לנצל טיפה את הקהל הפגיע שלנו ודי לעשות לו איזה טוויסט. מה שאת הזכרת, ובדיוק מה ש... וזה הוויכוח גם כן. גם אם תשים כיתוב, אף אחד כבר לא מתייחס לזה, או אנחנו מאמינים שזה רוטש, לא מאמינים שזה רוטש. הדבר האחרון שמדברים עליו זה אחריות חברתית. יש דבר כזה, שבוחנים אתיקה של פרסומות, תאגידים, קונצרנים. אחד מהם זה אומר ש... מה שכתוב פה, אתם רואים את זה? יש דרישה מחברות פרסום לגלות ערנות קצת לסביבה שבה הם פועלים. אנחנו לא חיים בוואקום וגם הם לא פועלות בוואקום. והוכח במספיק מספיק מחקרים, שלא ניכנס לזה, אבל הוכיחו את זה, שריטוש תמונות ועיבוד תמונה כן מקדם וכן מגביר תופעות של הפרעות אכילה, אנורקסיה וכולי. מאחר ואנשים נוסעים מדמות לדבר שהוא לא קיים. כי זה מה שהם חושבים שהוא אמיתי, למרות שכולם יודעים שהם מרוטש. אני אוכלת פעם ביום בשעה 2, חצי, אני אוכלת בתוך כוס, חצי כוס עם אורז, שאני מעבבת אותו בגבינה לבנה, ושמה על זה לימון, וזה, מבחינה רפואית אסור להכניס, זה גורם לשטפי דם בקיבה. כשיקבלו אותך בחברה, אתה צריך לראות כמוה. אין זה... אם לא היו רואים בטלוויזיה בנות שנראות כמו, אני לא הייתי מגיעה למצב כזה. כי אין מצב שאפשר להגיע לרזון שכזה, כמו שאתה רואה בפרסומות היום, בלי להרים את עצמך, בלי לקחת כמויות משלשלים, אני מדברת לך על כמויות אדירות של משלשלים, כדורים לדיאטות, עקאות, שלד בעצמם בלי טיפת בשר. זה לא אנושי הרי לראות ככה, אבל כולם רוצים לראות ככה. אגב, היא שוקלת 23 קילו. תחשבו כמה תיק ציוד שלכם שוקל. מסכים לגמרי. או כמה, שהתקשורת, נוטים ישר להאשים את התקשורת, בהרבה דברים, לא דווקא גם בזה, אבל איפה החינוך מתחיל, או איפה כן לשדר עם מסרים אחרים. יש פה כמה סטטיסטיקות, אתם יכולים לראות את זה.
אני לא אעבור עליהם לגמרי, אבל יש פה, זה נאסף מכמה מחקרים וכמה סקרים שנעשו גם בשנים האחרונות וגם ממש בשנה האחרונה. גיל ממוצע בשנת 90 כבר צנח לגיל 8, אגב, בשנים האלה גם מדברים על 7 ו-6, תחילה של דיאטה, תחשבו על האחות הקטנה או האחיינית שלכם. חלק מהחברות החליטו שהם מקדמים ומעלים את הנושא הזה, מתחילים לפעול נגד הבעיה הזאת, כמו מגזין שגם מארי קלר, אחד המגזינים הכי נקראים שיש, חברת דב שראינו בהתחלה, אל פריז, אל צרפת, לאו דווקא אל העולמי, שהתחילו להציג דוגמנים לא מרוטשים, בלי איפור, בלי כלום. אגיד לכם ככה נראים אנשים? מה זה? לא, לא מרוטשים, למרות שטוענים שג'סיקה סימפסון עם אייליינר. אני לא התאפרתי הרבה זמן. אבל לא, זה בלי איפור. מוניקה בלוצ'י, אחת הנשים דעתי הכי סקסיות שיש, בלי איפור, בלי פוטושופ, בלי שום דבר, עדיין נראית מדהים. אם אנחנו נדבר בכלל, אני חושב שהתעשייה תעשה טוב לעצמה, ואני בחרתי את הנישה המאוד פיצית הזאת בכל הנושא של עיבוד תמונות. התעשייה תעשה מאוד מאוד טוב לעצמה אם היא תתחיל ללכת באמת לכיוון של לייצג איזשהו מודל בריא ומשהו טיפה יותר אמיתי, אבל מעבר לקטע הזה של פוטושופ והפרעות אכילה וכדורים ולא, ווואטאבר, אנשים כבר לא מאמינים לתמונות, לאו דווקא בנושא של פוטושופ ואופנה. אז זה יכול לעשות מאוד מאוד טוב אם התקשורת תיקח גם יותר אחריות בכלל, מי שמזיז את הדברים האלה, לא רק לקדם חלק של דימוי עצמי בריא, בשביל להחזיר טיפה את האמון לצילום בעידן הדיגיטלי. כולכם יפים, ותודה רבה.